אין אנשים רעים, תכניסו לכם לראש טוב, אני אומר לכם את זה באחריות מלאה. גם זה שרצח, אין אנשים רעים, דעו לכם, גם הרוצח, גם הנרצח, גם כל החבורה, הם לא רעים, הם פשוט נשלטים בידי כוחות אפלים. אל תנסה לקחת כלב ולהציק לו ולהציק לו ולהציק לו ולהציק לו, והוא ינשך אותך, אחר כך תגיד למה הוא נשך אותי. אתה הוצאת ממנו את הרע, הכלב יכול להיות בסדר. זה לא פייר לקחת אריה ולכת להתגרות בו להגיד למה הוא טרף. מה אתה רוצה ממנו? בתי מתגרים ביצרים של הבחורים האלה בכל מיני סרטי תועבה. מה אתה מתפלא שיש אונס? מתגרים ביצרים האפלים שלהם, מראים להם כל מיני תוכניות, מסור, פסור. מה אחר כך אתה שואל למה? איך הם רצחו בצורה כזאת? איך הם עשו דברים כאלה? איך? הוא ראה סרט! ואמרתי לכם לא פעם ולא פעמיים, מאות פעמים שאנשים התוודו, ראיתי ככה בסרט, עשיתי בדיוק כמו בסרט. אז למה אני צריך שיהיה לי סרט בבית? למה הטלוויזיה תהיה מרכז חיי? למה זה יהיה המרכז של הבית, המזרח של הבית זה הטלוויזיה? וכל המגדיל אותה הרי זה משובח, שהוא חזון איש על כל הקיר, אשרה ואשרי חלקו. זה מובטח לו שהוא בן. שם יצילנו. שם יצילנו. על זה ידבו כל הדבים. רבותיי, זה כל אחד צריך לפתוח את הראש שלו ולשאול את עצמו, למי אני רוצה להיות שייך? עלינו אתה עם לצרנו, אתה רוצה להתחבר לקדושה או בר מינה לסדרה אחרה. לאן אדם רוצה להתחבר? לאן? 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 מי אני רוצה שיהיה המורים שלי? שמעון המורים סרבנים, סוררים ומורים? או שהמורים שלי יהיו, איי, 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 איי. והיו עיניך רואות את מוריך. שימו לעיניים שלך רגע את רבי יעקב אבו חציר, אבל תגיד לי מה אתה מרגיש. שימו לעיניים שלך לשנייה את התמונה של הבן איש חי, תגיד לי מה אתה מרגיש, אבל את האמת. שימו לעיניים שלך לשנייה תמונה של מרן הרב עובדיה, של הרב כדורי, של הרב שח, של הרב שטיינמן. שימו רגע את התמונות האלה מול העיניים שלך, תגיד לי מה אתה מרגיש. להבדיל אלף אלפי הבדלות, שימו לעיניים שלך תמונה של בן גוריון, תגיד לי מה אתה מרגיש. מה אתה מרגיש? מה אני מרגיש? בן אדם עם קרחת, בשתי הצדדים יש לו ליפה. מה אני מרגיש? מה אתה יכול כבר להרגיש? מה הוא יכול למכור לך? איזה טוטים? מה יש שם? מה הוא יכול למכור לך? מה הם יכולים למכור? ספרו לי אתם. אחד העם, שתיים העם, שמונה העם. מה הם יכולים למכור לך? תגיד לי. ג'בוטינסקי, מה יכול למכור לך? ג'בוטינסקי זה רחוב יפה. מה נשאר מכל אלה? תעצרו רגע, רבותיי.